אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, שואו ביזנס, בהגשת תומר הדשטיין. ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, להאזנה וצפייה באתר, בפייסבוק ובאפליקציה. שלום לכם, ערב טוב לכל האנשופות והאנשופים שנמצאים איתנו כאן בלילה הזה, שאני מאוד מתרגש מכמה סיבות. סיבה ראשונה זה שזה השידור, בעצם עברה בדיוק שנה מאז השידור הראשון שישב כאן באולפן גדי וייסברט, ומאז עברו 44 תוכניות, זו התוכנית 45, ויש לי היום אורח שהוא מבחינתי אגדה מאלכת. אני משבח אותו בנוכחותו, כבר נראה ונצפה מי האיש, מי זה. אני מזכיר לכל מי שאיתנו בפעם הראשונה, שואו ביזנס זה בעצם תוכנית שמתעסקת בצד המעשי ומאחורי הקלעים של עולם האומנות. בכל שבוע מגיע לכאן איש או אישה מעוררי השראה, שיכולים לתת לנו האומנים כלים להתמודד עם הדבר הזה שנקרא חיים, עסק, כסף, וכל המערכת הפנימית הזאת שאיתה אנחנו מתמודדים יום יום. אז רגע לפני שככה אנחנו נציג את האורח של הלילה הזה, אני רוצה שנצפה בקליפ הבא. שימו לב. יש לי הרבה שמות. הנמוך המעוך, אל מאצ'ו גאטו, הרוכש לחלב. החתול במגפיים, בקיצור. אוילס ואבוילס. אתה, שגר אותי. ואתם תנגנו מהר כפול פי 2. היי, ענק אחד. היי, רוצה לראות דבר קול? גרסיאס, הייתם נהדרים. לילה טוב, אחים שלי, ותודה. לא רוצים ללכת? אוקיי, אני מוכן עוד שיר מדי. יש לו שם מיוחד. האגדה לא תמות לעולם. לצערי אתה מתת. זה נורא יקירי. דוקטור, תירגע! יש לי 9 נשמות. אני החתול במגפיים. וכמה פעמים מתת כבר, אתה זוכר? אני לא גאון במתמטיקה. בואו, סניוריטה, את אוהבת גזפצ'ו? יש הצטפות בזה? חתול נוחת על הרגליים שלו תמיד! תראו אותי! תראו! תראו! והיום היה לנו את הענק. אז בסוף כמה זה יצא? 4, לא? 8 זה המספר חמוד. מה תעשה עם הנשמה האחרונה שלך? כשיש לך רק נשמה אחת, הכל מיוחד יותר. מהר, פרוק! טוב, תודה רבה לחתול במגפיים. אני הפסקתי לפני הסוף, כי זמננו יקר. אז אני רוצה להגיד לילה טוב לשרון כהן. שלום לך, שרון. עכשיו שומעים אותך. לילה טוב, תומר היקר. מה שלומך? מעולה, שמח להיות כאן. אז למי שלא מכיר, שרון הוא במאי של סרטי דיבוב לקולנוע, במאי, מפיק, עורך, עוד משהו תרגם, מנהל מוזיקלית, מתעסק וגם משתתף בעצמי לפעמים, כשיש חור, צריך לסתום חורים. נהדר. אז בעצם דבר שון, תודה רבה שבאת הלילה. איך אתה ככה, איך אתה מרגיש? אני מרגיש נהדר, תודה שהזמנת אותי. כיף שאתה כאן, ובאמת רציתי ככה לשאול אותך ולשמוע על אפשר להגיד על הסיפור שלך. בוא נחזור אחורה בזמן, איך הכל התחיל, איך הפכת להיות האדם היחיד בארץ שבעצם מתרגם ומפיק, אחראי על הדיבוב של כל סרטי דיסני, או שיש עוד חברות? יש כמובן עוד חברות, ואני לא היחיד, אני חייב לתקן את זה.
אבל יש חברות נוספות, יש סוני, ויש DreamWorks, ויוניברסל, ווורנר בראדרס, יש עוד חברות רבות. כמה שנים אתה עושה את זה? אני עושה את זה כבר 30 שנה, בעצם כבר יותר מ-30 שנה, עברתי את זה, את ה-30. בעצם זה רוב חיי אני עושה את זה, וזה די מדהים שהחיים מגלגלים אותך, כי אני פשוט התגלגלתי, ממש התגלגלתי למקום הזה, וזה כאילו, כמו שהם מגלגלים אותך ואתה מתגלגל, ואז זה נעצר, כמו ברולטה, שהכדור נעצר, זה כאילו אתה מתיישב, ואז היא פתאום יושב במקום הנכון שלך. מעניין. אבל זה ממש רולטה. כאילו, באמת, היום אתה נמצא באיזשהו מקום, אפשר להגיד, מאוד יציב, או נמצא על איזשהו, ככה זה לפחות נראה מהצד, ותתקן אותי, מקום מאוד גבוה, והרבה פעמים במחשבה אתה אומר, כדי להגיע למקום משמעותי, או שיש לו ערך גדול, אתה צריך לדעת מגיל צעיר, שהרבה פעמים אנחנו שומעים את הסיפורים האלה, חלמתי על זה מגיל 5, שאני אהיה, ואתה אומר דווקא לא. היה לך חלום אחר? תשמע, זאת נקודה מאוד מאוד רגישה, מכיוון שאני גדלתי בתוך בית של אומנים, שזה אבא שלי שחקן כבר, לא יודע, 80 שנה, הוא בן 90, כבר 90 כבר. אבא שלך, אלברט? אלברט כהן. אלברט כהן. שהוא שחקן בעיקר של תיאטרון, אבל אין דבר שהוא לא עשה. קולנוע, טלוויזיה, וכמובן גם הרבה דיבובים, עוד לפני שאני אפילו הייתי בתחום הזה, עוד עם שפריר הזכאי היקרה. ומצד שני, בחלק לא מספיק גדול בחיי, עד גיל 19, אמא, שהייתה בעצם מוזיקאית קלאסית, רות מנזה, שגדלה במשפחה של מוזיקאים, כל המשפחה הזאת הייתה בפילהרמונית, ואמא שלי הייתה ככה מאוד מצליחה, גם בינלאומית, וגם בארץ, עם גדולי המוזיקאים והאומנים, ליאונרד ברנשטיין, וכל השמות הכי גדולים שאתה יכול לדמיין. אז אני בעצם, מה שאני מנסה להגיד, זה שבתוך העולם הזה, שלא הייתה ברירה, לא היה מפלט מלהיות שם, אני אומר שזו תקופה קצרה עם אמא, כי היא נפטרה כשהייתי בן 19. אז זה כבר המון שנים שאני לא ראיתי אותה. אז היא לא יודעת אפילו שאני במקצוע הזה, היא לא הכירה את נשותיי, לא הכירה את ילדיי, אז את כל הקטע הזה הוחמץ, ובעצם אבא שלי ליווה אותי כל השנים האלה, עד היום אנחנו ביחד, ואבא שלי כל החיים תברח מהדבר הזה. זאת אומרת, מבחינתו, הוא עשה טעות תמיד, הוא עשה טעות בהכל, הוא עשה טעות שהוא עלה לארץ, הוא עשה טעות שהוא בחר להיות שחקן, הוא עשה טעות בהכל. ובעצם הכי טוב זה לא להיות אומן, לא להיות שחקן, לא להיות זה. וכשאתה אומר, היה לך חלום אחר, אני אומר, זו נקודה רגישה, כי באופן מאוד מאוד טבעי ואינסטינקטיבי רציתי נורא להיות שחקן. אבל זה היה בזוי. מה פתאום שאני אלך להיות שחקן? כי זה פשוט לא הדבר שצריך לעשות אותו. אני רוצה לשאול שאלה קטנה בקשר לזה. חוץ מזה שאני יכול מאוד להזדהות, ואולי יש עוד כמה ככה שמאזינים שאומרים, נשמע לי מוכר עם ההורים שלאו דווקא הם לא צריכים להיות שחקנים כדי להגיד, אל תהיה שחקן. זה מקצוע שאין לו איזה פרסטיג' מסוים, זה אומן, זה לא חיוני, זה עכשיו עם הקורונה, זה אין לזה כסף, הרשימה עוד ארוכה על התפיסות והפרדיגמות, מה זה להיות שחקן. רציתי לשאול אותך, האם המקום הזה של באמת אל תהיה שחקן, הוא הגיע מתוך מקום בפרשנות שלך אמיתי של שראית את אבא שלך סובל, או אני תוהה ביני לבין עצמי, אם זה מין משהו כזה קצת פולני כזה להגיד, כאילו, אני אומנם מצליח, אני אומנם מצליח וזה כמו מין דרך כזאת להגיד, לא כדאי ש... מאיפה זה? לגמרי פולני בולגרי, כי הוא הצליח. לא רק שהוא לא סובל עד היום, הוא עדיין משחק, והוא
זה כל מה שמעניין אותו בחיים בסוף. זה כל מה שמעניין אותו, רק שם הוא פורח. וילד יש לו את הסנסורים לא לשמוע מה אומרים, אלא לשמוע דווקא את הסאבטקסט ולראות. אתה אומר ככה, אבל עם החצי חיוך, או אני רואה מה זה עושה לך, וכאילו, זה לא סתם שזה בער בך. ראית מה זה עושה אולי לאבא בין השאר. אני חושב שהסיבה לכל הדבר הזה היא שכל ילד בעולם היה רוצה שהאמא והאבא שלו יהיו גאים בו. זה משהו אי אפשר להפריד את זה, אי אפשר לברוח מזה. כל אחד, זאת האמת. אני אומר פה משהו שיכול להיות שיש אנשים יגידו, מה פתאום, אני לא אכפת לי. כל אחד רוצה את זה. כל אחד רוצה שההורה שלו יבוא ויגיד לו, אני אוהב אותך, אני גאה בך, אני מעריך אותך, אני מעריץ אותך, אתה עשית טוב, כל הכבוד. זה כל מה שאנחנו רוצים בחיים. זה הכל. אוקיי? והמחשבה שאתה תעשה משהו שהאבא שלך לא יחשוב שזה לא טוב, זה פשוט זוועה, זה דבר לא מאפשר. בכל זאת ניסיתי כל מיני ניסיונות, ובאמת הייתי בשלישייה עם יואב צפיר וניצן זיצר, הייתנו שלישייה קומית עוד הרבה לפני שהיה בכלל בארץ לא סטנד-אפ ולא נונסנס ולא היה שום דבר בארץ. הדבר היחידי שהיה לצידנו, כשהופענו בשלישייה, התקרנו שלישייה, קראו לה צ'ה צ'ה צ'ה, הדבר היחיד שהיה לצידנו זה היה אז מודי ברון, זיכרונו לברכה, וגדי פור. ואנחנו הופענו בצוותא 2, 3, והם הופיעו בצוותא ל, ואנחנו, זאת אומרת, זה מה שקרה. זה הדבר היחיד שהיה, והם עשו גם כן נונסנס, ואנחנו עשינו נונסנס, וזה היה משהו שנורא נורא חלמתי עליו, והחיים גלגלו את זה, שאני לא אכנס לסיפור, אבל החיים לא נתנו לזה לקרות, וכאילו מבחינתי ראיתי את זה כסוג של סימן, כנראה זה לא צריך לקרות, וזה, ואז... למדת משחק? הלכתי ולמדתי רק בתל מעלין. מה פתאום אני אלך ללמוד משחק? אני אלך ללמוד משחק, זה בושה, מה אני אלך ללמוד משחק? מה? רעיון מטופש, ללכת ללמוד את הדבר הזה. מה אני צריך את הדבר הזה? זה בזוי. כן. הלכתי ולמדתי סאונד. אמרתי, אני הולך ללמוד סאונד, תמיד היה לי כזה חוש טכני, ואהבתי את ההתעסקות הזאת, מיקרופונים וכל העניינים האלה. אמרתי, יאללה, אני אלך. ואחרי שלמדתי סאונד, פתאום פגשתי שחקן אהוב שנקרא יויכין פרידלנדר. משחק בחן כבר המון שנים, היה בקאמרי. אני שומע אותו באוזניות עכשיו. בדיוק. כן, אי אפשר לטעות בו. ויויכין, המכונה חיני, שהוא באמת חבר יקר, אני מת עליו. עמדנו ככה, יש סיטואציה, אנחנו נמצאים בקאמרי, הישן, מה שהיום בית לסין. ואנחנו עומדים שם מתחת לבמה, מערכה שנייה של עלובי החיים. עלובי החיים של אז, עם דודו פישר, אבא היה תנרדיה, עם טיקי דיין, גברת תנרדיה, וסצנה שבה גמר וגברת תנרדיה אמורים לעלות מתוך הביבים אל הגופות ולהוציא מהם את השיני זהב, טבעות וכל זה, כן? ואנחנו עומדים מתחת לבמה. חיני, אבא שלי, ואני איתם, כי אני שם חייתי, מאחורי הקלעים, אני הייתי מאחורי הקלעים של הקאמרי, כל החיים שלי. וחיני מסתכל עליי והוא אומר לי, אז זהו, אז למדת את הסאונד, אז רגע, אולי תלך. עכשיו יש אולפן של יוני חן, שהוא עושה דיבובים. אמרתי לו, מה דיבובים? עכשיו מדבר איתך על שנת 89, כן? שנת 89, הוא אומר לי את הדבר הזה. אני אומר, מה הדיבובים? מה פתאום? זהו, וחיני כבר היה כמה שנים בדיבובים, הוא כבר היה מאוד מנוסה בתחום. ואת יוני חן הכרתי כי הוא שיחק עם אבא ביוסף וקטונות הפסים, היה במקהלה שם, אחד האחים, בפארק, שהיה עם דני בסן, היה עם שלמה ארצי, היה דני בסן, ואחר כך ססי קשת. והלכתי לאולפן של יוני חן. אני הגעתי לשם, וראיתי שעושים שם דיבובים, וכל בן אדם שנכנס לאולפן, אני מכיר את כולם. נכנס חיני, ונכנסת סיוון שביט, ונכנס זה, ונכנס זה, ונכנס זה, וכל רגע נכנסים אנשים, ואת כולם אני מכיר, ואני יושב בצד, ואומר, שרון, מה אתה עושה פה? אני אומר, אני פה, אני מתלמד. יושב בצד ומתלמד. וישבתי ככה כמה חודשים בצד. ואז יום אחד יוני חן אומר לי, יוני חן זיכרונו לברכה, אומר לי, שרון, תגיד, אתה רוצה אולי לנסות להקליט קצת? אמרתי לו, אוקיי, בסדר, בשביל זה אני פה.
נורא התרגשתי, ניגשתי ככה לסרט, זה היה עם טייפ כזה, סלילים כזה של פעם, סרט מגנטי, ואני מקליט. אחרי כמה זמן הוא אומר לי, שרון, תגיד, אתה רוצה אולי, יש פה איזשהו תפקיד של דוב, אתה רוצה אולי לנסות לעשות אודישן? אמרתי לו, טוב, זה מתאים בדיוק לגיל שלך, הוא אומר, זה 20 ומשהו. אמרתי, בסדר. קבלתי לתפקיד הזה, ואז הוא אומר, תשמע, יש לה סדרה הזאת, יש לה טדי דוב, קראו לזה, אמר, יש לה שיר פתיחה. אתה רוצה אולי לתרגם את השיר פתיחה? אמרתי לו, בסדר גמור. זאת אומרת, אתה רוצה אולי לנהל מוזיקלית את השיר פתיחה? אמרתי לו, בסדר. זאת אומרת, רגע, אתה רוצה אולי לביים את הסדרה? אמרתי לו, בסדר, אתה רוצה לתרגם? קיצור, לאט לאט, עוד ועוד ועוד ועוד, והתחלתי פשוט לעשות הכל. השאלות האלה הגיעו מהר, כי אתה הצגת אותם עכשיו. כן, זה היה שנייה, אבל זה לקח זמן. קיצרתי, עשיתי את הגרסה המקוצרת, אבל זה לקח זמן, ולא הרבה זמן, אבל תוך זמן לא רב, התחלתי לעשות פשוט את הכל, ובעצם הבנתי שזה העולם שלי, כי שם באמת כל הדברים האלה שתיארתי כרגע, הסאונד פה פתאום נהיה משני. כי פתאום יש פה את התרגום, שהוא עולם של מחקר וחיפוש ויצירתיות וכתיבה, ויש פה את המשחק, ויש פה את המוזיקה, ויש פה את העבודה עם אנשים, שזה הדבר הכי מרגש, שמגיעים שחקנים, ואתה עובד איתם, בעבודה מאוד מאוד אינטימית, וזה עשה לי את החיים, כי זה הדבר שבעצם השאיר אותי, הקשר הזה עם השחקנים, שמגיעים שחקנים וזמרים, ואני נמצא איתם באינטימיות במשך 2-3, ובעצם עבודה יצירתית משותפת, עם הרבה צחוקים והרבה התרגשות כל הזמן, כי כל פעם אתה עושה עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, וכל פעם הוא אחר, ואי אפשר לתאר את הנפלאות של זה. באמת, אני מאוהב בזה. איזה כיף. עולות לי באמת הרבה שאלות, גם כשחקן ככה, לשאול. דבר ראשון ככה מעניין אותי על העולם הזה של דיבור והקלטות. איפה הוא נמצא היום בסקאלה? כי אני יודע שהוא היה פעם באיזשהו פיק, גם מבחינת הכספים שהיו שם לרפליקה, ועכשיו זה השתנה. כאילו, איך אתה ככה מתאר את הגל הזה של לא יודע אם להגיד פרסטיג', אלא מבחינת הערך הכלכלי. של כן, השחקנים? כן, או אם זה נכון, אם יש הבדל בין השחקנים לבין בכלל העולם הזה. אם הוא נמצא היום... יש בכל מקצוע, בכל תחום, יש תעריפים. וגם לתחום הדיבוב יש תעריפים שעובדים לפיהם. ואני חושב שהתחום הזה הוא נכון, התעריפים הם נכונים בוא נגיד ככה, השחקן שמגיע לעשות דיבוב, הוא לא עושה שום הכנה מוקדמת, הוא ממשיך בחייו, זאת אומרת, הוא בתוך היום שלו, בסקייג'ואל שלו, הוא מגיע לאולפן לכמה שעות, הוא לא יודע מה הוא הולך להקליט באותו יום, הוא לא ראה את הסרט, הוא לא צריך ללמוד טקסט בעל פה, כי הטקסט כתוב לו, כי זה אולפן, ולא רואים אותך, אלא רק שומעים אותך, לא כמו פה אצלכם שרואים. ובעצם, אני לא חושב שיצא לי פעם לראות שחקן יוצא מהאולפן, ולא מחייך אחר כך. השחקנים יוצאים תמיד מהסשן מאושרים. למה לדעתך זה קורה? תמיד בהיי. כי אין שום תחום בעולם של שחקן, ושיעשה את הדברים הכי משוגעים, שבהם שום תחום שבו הוא יכול להיות פעם אחת קומקום, ואחר כך חזיר, ואחר כך מטאטה, אני יודע, או בן אדם, או מכונית, או לא יודע מה, כל דבר. אין גבול למה שאפשר להיות בתחום הזה, ואני חושב שפעם עשיתי סרט רטטוי עם גורי אלפי, מישהו צלצל אליו תוך כדי הסשן, הוא אמר לו, אני לא יכול לדבר, אני חזיר עכשיו, אני יודע, או אני עכבר ראש הוא היה, אני עכבר ראש עכשיו, אני לא יכול לדבר. כאילו זה באמת... חופש. כן, תשמע, זה שחרור, זה לא סתם יש משיכה לדבר הזה, ולשחקנים זה גם מאוד מאוד מפתח אזור שאין פנאי
להתעסק איתו כשאתה בקולנוע, בטלוויזיה ובתחומים האחרים. כי כשאתה משחק על הבמה או בסרט, אז אתה מתעסק המון עם המראה שלך, איך אתה נראה כל הזמן, איך העיניים שלך, איך הגוף שלך, איך אתה זז, איך הפיזיות שלך, איך אתה לבוש. יש לך לזכור צעדים, יש לך לזכור תנועות, יש לך לזכור אביזרים, יש לך לזכור יש כל כך הרבה עיסוקים, שהאזור הזה של המשחק, שזה בעצם הכל, וזה מה שאני עושה, משחק מול מיקרופון, הדבר הזה זה הריכוז של רק המשחק. אנשים אומרים, זה רק קול. לא, שמה זה המשחק. וכל הדברים האחרים הם המסביב. אלא כן אתה עושה תיאטרון תנועה. תיאטרון תנועה זה משהו אחר. אבל בכל תיאטרון שהוא לא תיאטרון תנועה, הנושא הזה של איך אני מדבר, מה אני אומר, למי אני אומר, מתי אני אומר, איזה קצב אני אומר את זה, באיזה צבע קול אני אומר את זה, באיזה אינטונציה אני אומר את זה. כל הפרטים האלה הם עולם שלם, שכשאתה עושה דיבוב, אתה מרוכז אך ורק בו. ואתה יכול להגיע באמת לגבהים שאתה לא יכול תמיד להגיע אליהם, כשאתה עושה באמת סרט או הצגה. הרבה פעמים השחקנים שמגיעים אליך הם שחקנים שהם כבר שם דבר, בפעמים גם זה דבר שמוכר. יש פעמים היו פעמים שגילית, שהגיע אליך מישהו שהוא היה לא מוכר, וקרה דבר כזה שדרך עולם דיבוב הוא התחיל ככה לפלס? לא דרך עולם הדיבוב, אבל קרו מקרים, אני יודע, זאת אומרת, אני יכול להגיד לך שכשעשיתי למשל עם דביר בנדק את קונג פו פנדה הראשון, איש לא ידע מי זה דביר בנדק. אוקיי? איש לא ידע. ואני בכלל ניגשתי לדביר, זה אחד האנשים היחידים שאני בעצמי ניגשתי אליו בסוף הצגה, ראיתי אותו בהצגה, דוב רייזר, חבר יקר, הזמין אותי להצגה בהבימה שהם שיחקו ביחד, וחיכיתי לו אחרי הצגה, ניגשתי אליו וממש הצעתי לו, שאלתי אותו, ואמרתי לו, עשית פעם? אמר לי, לא, פעם לא עשיתי. ופשוט עד היום אנחנו חברים טובים, אני מת עליו, הוא באמת כאילו נכנס לעולם הזה, עשינו... האמת שזה לא הדבר הראשון שהוא עשה קונג פו פנדה, עשינו סדרת ג'קי צ'אן, משהו שהיה מאוד נחמד, אבל אני אומר, אז כשדביר התחלנו לעבוד, איש לא ידע מי הוא, ואז בין קונג פו פנדה 1 ל-2, לדעתי, כן, זה לא היה בשלישי, הוא פתאום נהיה כל הפרסומות שהוא עושה וכל זה, ונהיה גם סדרות והכל, ונהיה סופר, סופר, סופר מפורסם. הוא פרץ במקביל, כאילו, וזה משהו שקרה רגע לפני ואחרי. פתאום בא לעשות את הסרט השני, ופתאום הוא כבר כוכב על. מדהים. אז זה קרה. מדהים. אבל לא חושב שבעקבות הדיבוב מישהו נהיה, זה לא קורה, הדבר הזה. עולם הדיבוב הוא עולם, אם בתיאטרון והמשחק הוא עולם שיש לו איזה פתח צר, יש איזושהי תחושה שעולם הדיבוב הוא איזה... כמו מחט. פתח מאוד מאוד, עוד יותר קשה להיכנס אליו. אני יודע שהרבה מאוד... לאנשים מבחוץ? אנשים מבחוץ, שחקנים, או אתה יודע, כל בן אדם בערך שלישי שאני יוצא לי לדבר איתו או איתה, יש איזשהו חלום, גדלנו על הדבר הזה, ויש איזשהו חלום להיות... זה לא היה פעם, אז אני חייב באמת להגיד. כמו שכשאני כשאני נכנסתי לתחום הזה, מבחינתי אמרתי דיבוב, אוי ואבוי. זאת אומרת, אני ממש לא רציתי. זאת אומרת, רק בגלל שגיליתי פתאום באמת, כמו שכל מה שסיפרתי, שזה את כל העולם הזה, לא חשבתי באמת שזה יקרה, שזה יהיה כזה. אבל זה חדש, אני אומר. זה חדש, וזה בעיקר, אני חושב, בגלל שנהייתה פתאום מודעות באמת מי האנשים שעושים. כשגילינו שבעצם זה אדי מרפי, וזה מייק מיירס, וזה רובין וויליאמס, ופתאום הבנו שאלה כל האנשים המופלאים האלה בארצות הברית, המחשבה הזאת היא עשתה איזשהו, אני חושב, את הטוויסט הזה. וזה גם קשור לטכנולוגיה, שהתחילו לעשות דמויות על בסיס כל מיני... כאילו זה בוודאי, שהאנימציה נהייתה מבוססת על הפרצוף שלהם. נדמה לי שזה היה תמיד ככה, אבל פעם האנימציה לא הייתה ברמה של היום, אז זה לא כל כך בלט, לא יכולנו להבחין בזה. אבל היום זה באמת, אתה ממש רואה את הבאות של הבן אדם, וזה מבוסס על הבן אדם. אבל אתה שאלת
באמת מה קורה עם כל האנשים האלה שכל כך רוצים, ולמה זה נכון. כזה, למה כל כך קשה להיכנס לתחום הזה. כי באמת יש פה את הבעייתיות הזאת שהתחום הזה דורש מיומנות גבוהה בטכניקה, כדי שלשחקן יהיה פנאי להתעסק במשחק. וברגע שהטכניקה עומדת בדרכו של השחקן, הוא לא יכול להתעסק עם המשחק. הוא לא יכול. הנה, תראו, אני בדיוק סיפרתי לאיזה מישהו, תיארתי לו עם... זה כמו אוטו. תחשוב שאתה לומד נהיגה, ותאר לעצמך שבנהיגה כל הזמן אתה אומר, אוקיי, עכשיו אני צריך להעביר לראשון, ועכשיו קלאץ', וזה אתה לא יכול, אתה דורס תוך שנייה בן אדם. כן. אם אתה מתעסק בזה, אתה דורס. ובאוטו הדבר שאתה צריך זה לא לדרוס, אתה לא יכול לדרוס בן אדם. אין, זה מעל הכל. כמובן לא לעבור באדום, ולא זה כל החוקים האלה. אבל אני אומר, הדבר הנעלה פה, זה לא לדרוס בן אדם, או לא לעשות תאונה עם מישהו אחר, עם רכב אחר. זה הדבר שאתה צריך להימנע ממנו. ופה, הדבר הגדול הוא לשחק. אתה צריך לשחק. כמו שכשאתה עובד בתיאטרון, במשך 3 חודשים אתה עושה חזרות, ואתה סוף סוף הגיע הרגע, ואתה עולה על הבמה אחרי שעבדת על התפקיד, ועכשיו אתה משוחרר, כי אתה לא חושב עכשיו על מה זה הדמות הזאת, ומה זה הזה, אתה יודע. יש משפט מפורסם אפילו שאומרים, לפני שאתה עולה בהצגה הראשונה וכולי, זה עכשיו כל מה עכשיו תשכח את הכל, ותעלה ותפעל מתוך איזה מקום שהוא קצת אחר, ולא עכשיו המקום הטכני הזה. או שעובדים טקסט בעל פה, ואז פתאום לא חושבים יותר על הטקסט בעל פה, פשוט משחקים. נכון, נכון. יש משהו בתוך הדיבוב שאתה צריך כמעט, אין זמן. זה לא איזה דבר שהוא, אוקיי, בוא נקרא את הטקסט, בוא נראה מה הם עושים. יש איזה משהו שהוא כאילו קורה מאיזה אזור אחר של דמיון, אני זוכר שזה, בקצת ביקורים שלי בתוך העולם הזה, המעט מאוד, זה לנחש מה קורה, זה כמעט לעבוד בצורה שאין בה איזה משהו הגיוני. אתה צריך לדמיין את זה, לזרום על זה ולקלוע לזה, אפרופו טכניקה, מה שנקרא, זרוק ל3 ותקלע. זהו, בלי לחשוב, אין זמן. זאת הסיבה שכל כך קשה לאנשים להיכנס לזה. מכיוון שיש את המנוסים, את כל המנוסים האלה, שהם באים והם מיד שם, הם מיד שם, בפנים. עכשיו, אני אל תשלה את עצמך, זה שהם מיד שם והם מביאים עכשיו את מה שהם עשו אתמול בבוקר ומה שהם עשו לפני שבוע, זה לא דבר שהוא טוב. אבל קונה את כולם זה שהם באים ומיישר עושים. זה כאילו, וואו, איזה יופי זה. ולמה לא דבר שהוא טוב? זה לא דבר, אתה שואל למה זה לא טוב? כן. מכיוון ששחקן חייב כל הזמן להתחדש. כל הזמן. אתה לא יכול לעשות עוד פעם את הדבר שעשית אז. אתה חייב כל פעם להמציא את עצמך מחדש. וכאלה יש מעטים, אני יכול לספור אותם על יד אחת. את אלה שהם גם מנוסים, והם גם כל הזמן סקרנים, לא באים ואני כבר יודע, ואני שוויצר, ואני הכי טוב, ואני כבר עשיתי וזה. לא. אני בא, ואני פרש, ואני רוצה לשמוע, ואני רוצה לעשות חדש, ואני רוצה כל הזמן בשביל עצמי. לא בשביל לעשות עכשיו לכולם, לא. זה משהו של בן אדם עם עצמו. בן אדם שהוא סקרן ולא מתפשר ולא מסתפק כבר מה שעשיתי. אני כבר הגעתי. בן אדם שאומר אני כבר הגעתי, הוא צריך לפרוש. כי אם הגעת, תפרוש. הגעת לגיל שאתה צריך לפרוש. אין הגעתי באומנות. אין דבר כזה. באומנות אתה כל הזמן עושה עוד צעד ועוד צעד, ואתה כל הזמן רוצה להתחדש. אתה לא יכול, כשאני רואה, תראה, בגלל שראיתי, ועשיתי כבר מעל 150 סרטים. בקטנה. בקטנה, כן. כשמגיעים הסרטים, כשמגיע סרט חדש, אני מזהה מקילומטר כבר, אתה יודע מה הולכת להיות הבדיחה ומה זה. כשזה קורה, אני מתבאס נורא. כי לפעמים, אתה יודע, גם האולפנים הגדולים והחברות הכי גדולות, כל אלה שהזכרנו קודם, לפעמים גם הם נופלים, והם עושים את אותה בדיחה, ואת אותו זה, ואת אותו פאנץ', ואת אותו רעיון, ואת אותו פטנט, ועוד פעם האנימציה, ועוד פעם זה, כשזה חוזר על עצמו, זה נורא חבל, זה כואב. כי הרי יש לנו כבר את הסרטים שעשו את זה, אנחנו יכולים לחזור ולראות אותם, הם לא נעלמו מהעולם, הם לנצח. האחריות שלי היא אחריות לתמיד.
הסרטים האלה נשארים לתמיד. הילדים שלי ראו אותם, הילדים של הילדים שלי יראו אותם, והנכדים שלי יראו אותם. זה נשאר, זה יותר חזק ונצחי מבניינים. אנחנו תמיד חושבים, בניין זה דבר גדול, שלוקח 10 שנים לפעמים לבנות אותו, והוא נבנה, אבל יכולים לבוא עם כזה רקינג בול ולשבור אותו, והלך הבניין, אין זכר יותר. הסרטים האלה הם לתמיד. הם לא יכולים להימחק מההיסטוריה. לא גונזים אותם, הם נשארים. ולכן יש פה אחריות עצומה, וככה אני מתייחס לכל דבר, ואני לא יכול לבוא ולעשות עוד פעם את זה, ועוד פעם את זה, ועוד פעם את זה. לא יכול. תמיד אני צריך לקום בבוקר ולהסתכל בראי ולהגיד, אני היום לא רימיתי אף אחד, לא שיקרתי לאף אחד, כי לבוא ולשחזר את זה, זה לשקר ולרמות לעצמי. ואז כמובן גם לכולם. מה שיוצא מתוך המשפטים שלך זה איזושהי טוטליות חסרת מעצורים, חסרת הבחנה, איזשהו משהו שהוא מאוד מאוד עוצמתי, וכבר רגע אני רוצה לדבר על הטוטליות הזאת ועל הפרפקציוניזם הזה, שהוא דבר שאני היום פוגש אומנים, אני בא להגיד, בואו נשתחרר קצת מהמקום הזה, כדי שנוכל להתנסות ולנסות וליצור. אבל לפני זה רציתי לשאול אותך שאלה אולי קצת הצידה, אם היה לך איזשהו רגע או תקופה שאמרת, די, לא רוצה את זה יותר. תשמע, יש לזה מחיר. מה שאמרת, הפרפקציוניזם. אם זה מעייף. יש איזה מחיר כבד. זה נראה כאילו אתה כל הזמן על 120. זה מאוד מאוד, זה גובה ממך בריאות, וזה גובה ממך שעות שינה, וזה גובה ממך את שאתה לא עם המשפחה, זה לוקח ממך את החיים, ועל זה לא משלמים, כן? שתבין, אין כסף על זה. אף אחד לא משלם על הדבר הזה. זה לא משהו שאתה עושה כי הלקוח רוצה. זה משהו שאתה עושה כי אתה רוצה לעשות אותו. אתה כילד, זה קצת שאלה אחרת, אבל אני משחיל אותה גם. אתה כילד, סבלת מהדבר הזה מול ההורים? כי אמרת שני הורים אומנים, אמרתי, אומן רוצה להגשים את עצמו, חזרות, תיאטרון, היית מתחת. אני יכול להגיד לך שכשהייתי מנגן בסלון, אני סקסופוניסט, והייתי מנגן בסלון, ואמא שלי הייתה ישנה רחוק בחדר שמה, ופתאום הייתי שומע אותה, רבע טון למעלה! אתה מבין? הייתי שומע, זאת אומרת, אי אפשר היה להימלט. היה פיקוח תמידי על כל דבר. כל הזמן אנחנו היינו עם העיניים ומהאוזניים על הכל. וואו. מודעות טוטלית לאיך זה נשמע, איך אתה מתנהג, איך אתה... אני דווקא שאלתי על המקום הזה שהם היו במקצוע והם היו קצת חסרים בבית. אם זה הרגשת את החוסר הזה. תשמע, ההורים שלי באמת זה פלא. זה פלא, כי הם הצליחו, הם כאילו פיצחו את השיטה. באמת. אני יכול להגיד לך שלמרות שאימא שלי הייתה באמת פסנתרנית הכי עסוקה, פסנתרנית מלווה הכי עסוקה במדינת ישראל ובין המצליחות בעולם כפסנתרנית מלווה, היה שניצל, והיה אוכל, והיא הייתה מבשלת, והיא הייתה עושה, וכל יום בשעה 12 בלילה, הדלת הייתה נפתחת, לא כל יום, אבל 3 פעמים בשבוע, הדלת הייתה נפתחת, והיו נכנסים אבא שלי עם עוד איזה 30 שחקנים, ואימא שלי עם עוד איזה 30 מוזיקאים, והבית היה מתמלא, ואז עד 4 בבוקר היה מסיבה עם מוזיקה, אלה היו חיי, זאת הייתה ילדותי. זה כיף? היה לך כיף? 3 פעמים בשבוע, אני אומר, מה זה כיף? זה היה מדהים. אנחנו תמיד היינו שם. פעם לא שלחו אותנו לישון. כן, אפשרו לכם היינו נרדמים, עד שהיינו נופלים. וואו. והיינו שם. תמיד. אז ההורים היו, והיו נוכחים, והיו מגיעים, והיו נמצאים. אתה יודע, כמובן, יש רגעים, אני לא אשכח לאבא שלי, פעם שבה ניגנתי, היה לי סולו עם הפילהרמונית כסקסופוניסט, עם הפילהרמונית הישראלית שאני ניגנתי, שזה היה קונצרט שגם אמא שלי וגם דוד שלי, שיעקב מנזה הצ'לן, ודודה שלי, טליה מנזה הקונטרבסיסטית, ובעלה טדי קלינג הקונטרבסיסט, זאת אומרת, היינו שם, ומירה, זיכרונה לברכה, שתי ויולנית, היינו שם איזה 7 מהמשפחה, קונצרט מיוחד, ואבא שלי היה בהצגה. ומבחינתי זה לא עניין אותי שתתה לו הצגה. אבל מי שמבין את העולם הזה, שחקן חייב, יש לו הצגה, הוא חייב להיות בהצגה. יש קהל, יש
500 איש שמחכים לראות אותך, הוא לא יכול להגיד לקהל, אני לא בא, הבן שלי, יש לו משהו. אז כן, יש רגעים כאלה, אבל בסך הכל הורים שיהיו נוכחים תמיד ונמצאים ותומכים. וזה נשמע שהקשר שלכם, כאילו עד היום, כאילו כשאתה מדבר עליהם, הוא משהו שהוא מאוד גם הזין אותך, ואולי אפילו עדיין מלווה וקיים, הוא חלק ממך. מאוד חזק. דיברנו על הקושי הזה בלהיות טוטלי, ושזה לפעמים קצת מעייף, וגובה מחיר רגשי, נפשי, משפחתי וכולי. מה נותן לך כוח, מה מזין אותך? ממלא אותך, מה שנקרא להיות על 120 כל כך הרבה שנים. תשמע, קודם כל, יש לי 3 ילדים מדהימים שאני מת עליהם. יש לי את לני שהיא כמעט בת 30, ויש לי את גבריאל שהוא כמעט בן 16, ויש לי את אלמה שהיא כמעט בת 14. ושלושת הילדים האלה נותנים לי הרבה כוח. באמת, הם ילדים כל כך חכמים ומוכשרים ומקסימים, והזמן איתם הוא תמיד אושר עילאי. אז ללא ספק, חלק גדול מהכוח זה להם. זה להם, אתה יודע, כשהם היו קטנים, אז כל סרט, כל דבר, אז תמיד הייתה מחשבה שהם יראו, שהם ייהנו, זה בשבילם, זה דבר מדהים. אז שם אני בפירוש יכול להגיד שזה דבר שמחזיק אותי, וחוץ מזה, באמת האהבה הזאת לשחקנים, אני אוהב שחקנים, זה עולם שאני, אתה יודע, כשאבא שלי היה על הבמה בכל הצגה, אני הייתי נמצא מאחורי הקלעים, משחק עם טיקי דיין ועם דובל רייזר, היינו משחקים קלפים מאחורי הקלעים. אז זאת אומרת, זאת החיים שלי, זה היה עם שחקנים. גם כששיחקתי בעצמי בקאמרי, אז הייתי שם בתוך הדבר הזה, אני אוהב את זה, אני מכיר ומתחבר לשחקנים. אני יודע איך הם חושבים, אני יודע איך הם מתנהגים, אני יודע איך לדבר איתם, ואני אוהב אותם. אני אוהב את האנשים האלה. זה מה שמחזיק אותי. לבוא כל פעם לפגוש שחקנית. וזמרים כמובן, שזה... הדבר הזה הוא ממלא, הוא מחזיק. יש משהו באומן ושחקן שהולך איתו לפעמים לפניו, לפעמים מצדדיו, והדבר הזה שנקרא אגו, שהוא גם מה שהם, אתה יודע, תמיד אומרים אגו וזה, שזה דבר שלילי, אבל האגו גם מביא אותך לקדמת הבמה, יש לו גם תפקידים חשובים, להגן עליך ועוד כמה, אבל לפעמים זה קצת ככה מפריע במקום הזה של תקשורת, או לאהוב בן אדם שעומד ביניכם איזה גוש ענק של אגו. אתה חושב שבתוך התא וידוי הזה, בתוך התא ההקלטה הזה, קורה משהו אחר מהמקום הזה, או שאתה מצליח איכשהו, לא יודע, לקלף את זה, לעקוף את זה? תשמע, אתה נוגע בנקודה מאוד חשובה, הנושא הזה של האגו. בעיניי זה באמת, זה סוג של מכשול, זה מפריע. קצת דיברת גם מקודם, השחקן הזה שבא ויודע. כן, בדיוק. השחקן הזה שיודע זה מכה, ובאמת, מבחינתי אלה אנשים שצריכים פשוט לפרוש. אבל, והיכולת הזאת, פשוט השם הראשון שעולה לי לראש, זה שחקן שאני מעריץ, וגם ראיתי אצלו את הגדולה הזאת, שאין לו את הנושא הזה של האגו, והוא גדול בעצמו, יגאל שדה, שהוא באמת שחקן מופלא, וגם אני מת עליו כבן אדם, אבל אני אומר, כשחקן, לראות מישהו שהוא באמת עשה כל כך הרבה, ומאוד מוערך, ומאוד נחשב, וכשהוא מגיע, הוא צמא לאינפוט של הבמאי. הוא צמא לדבר הזה, הוא מחפש את זה, הוא רוצה את זה, הוא ניזון מזה, והוא... על זה הוא מפליג, על זה הוא מרחף. ולראות דבר כזה, זה תמיד מרגש, זה עושה חשק. עכשיו, תראה, אתה אומר שזה עומד בפנינו, אנחנו תמיד נמצאים בבחינה. אנחנו כל החיים בבחינה. אני עכשיו בבחינה מולך, אתה בבחינה מולי, זה כל הזמן. כל הזמן אנחנו בבחינה עם מערכות היחסים האישיות שלנו, בדיוק, תסדר את הזה.
אנחנו גם במשפחה שלנו, אנחנו מול הילדים שלנו, מול ההורים שלנו, אנחנו תמיד בבחינה. קצת מלחיץ המחשבה הזאת. אבל צריך להבין את זה, צריך להבין את זה. שכשמגיע שחקן לאולפן, אני בבחינה, אני צריך לגרום לו לסמוך עליי, שידע שכשאני מבקש ממנו משהו לעשות, אני קודם כל לא מדבר שטויות, שאני אומר משהו שהוא רלוונטי, ושזה באמת מקדם אותו, שזה גורם לו להישמע יותר טוב, להישמע נכון, לשחק יותר טוב, להגיע למה שצריך, להגיע למקום הזה שהוא היה רוצה להגיע אליו, או שהוא לא חשב שהוא יגיע אליו, כן? ולהפך. זאת אומרת, זה עובד דואל, לשני הכיוונים הדבר הזה, וקל נורא לאבד את המקום הזה. אתה יכול להיות במקום הזה שאתה סומך, ואז פתאום בן אדם אומר, זה משהו שנשמע לך שטויות, ואז פתאום אתה אומר, בעצם לא. זה אותו דבר כמו שבדייטינג, שאנשים יוצאים עם מישהי או מישהי יוצאת עם מישהו, והיא מסתכלת עליו, ואז היא אומרת, וואו, הוא כזה מקסים, אז הוא נראה לי נחמד, ואז פתאום הוא אומר איזה שטות, הוא אומר, בעצם הוא לא, הוא אידיוט, ואז פתאום הוא אומר משהו אחר שהוא נשמע לה, הוא מדבר על איזה תחום התעניינות שמעניין אותה, שאומרת, וואו, בעצם הוא כן, אז אני כן חושבת שהוא טוב, ואז הוא אומר עוד פעם איזה משהו שזה לגמרי בניגוד לדעות הפוליטיות, שהיא אומרת, אוי, בכלל הוא גרוע. זאת אומרת, אנחנו בשנייה אחת מאבדים את המקום שלנו, ולכן אני אומר שאנחנו כל הזמן בבחינה. מזכיר לי את כל הבחינות שאני נכשל בהן יום אחרי יום עם בת הזוג שלי, אשתי, שאני מרגיש שאיכשהו בתוך זוגיות, הבחינות הן אולי הכי מורכבות, שם איזה משהו מאוד מאוד קרוב כנראה לבן אדם שמפגיש אותך עם הדברים המורכבים שלך בעצמך, ומשהו בתוך הדבר הזה זה המון המון בחינות, זה כאילו המון צורות של תקשורת שבהם כל הזמן יש גפים, וכאילו אתה צריך להתגבר. הייתה לי כאילו פשוט אסוציאציה כזאת של מקום שאתה כל הזמן נבחן שם, בזוגיות. כאילו, אבל אתה צודק, זה כל דבר, זה מול הילדים שלך ומול כל אחד בעצם שאתה בא איתו בקשר ובתקשורת. פרפקציוניזם, המקום הזה, וקצת דיברנו על זה קודם, וזה משהו שהוא, עוד פעם, תכונה שהיא מקדמת אותנו, אבל היא גם יכולה לסרס אותנו, היא גם יכולה לעצור אותנו. פרפקציוניזם בצורה מוגברת מדי, הוא הופך להיות מין ביקורת עצמית, נורא, זה קשה. אף פעם אתה לא יכול להגיע ואיכשהו, שאלתי אותך, בעולם הדיבוב זה אחר, כי אתה אני זוכר קצת, גם עשיתי אצלך קורס מדהים, שגם מאוד טלטל אותי, קורס דיבוב, שאני זוכר ככה כל מיני דברים שאתה בבחינה כל הזמן. אבל המקום הזה של להגיע לדבר, זה כמעט כמו, אתה יודע, זה כמעט כמו איזה דבר, לא דת, אבל להגיע לאיזו אמת, להגיע לאיזה מקום שהוא, איך, כשאני פוגש אומנים, אני אומר להם, בטח שאתם במקום של לשווק וליזום דברים ולנסות דברים, בואו ננסה, בואו פחות נחשוב, בואו פחות נחשבן, בואו פחות, כי שחקנים ואומנים, הם לא, רובם, 90% מהם, לא יוזמים יותר מדי ולא משווקים יותר מדי, אני קצת מכליל, אבל יש איזה משהו שנורא שומר. אתה חייב לעשות מלא חזרות, אתה חייב להיות הכי אתה לא יכול עכשיו לשחרר איזה סרטון או להקליט את זה, או להיות עם אצבע קלה על ההדק. זה צריך להיות משהו מאוד מאוד פיין. ואצלך הכל פיין. ואני רוצה רגע לשאול אותך, הפרפקציוניזם הזה, זה לרעתך לפעמים, מה יש לך להגיד לשחקן שהולך בדרך? בוא כאילו, קח את השרביט עוברת אליך. קח את הכותרת פרפקציוניזם ובוא תעזור לי לפרק אותה קצת. מה זה בשבילך? אני יכול להגיד שעברתי עם זה כמה שנים, עם המקום הזה, וזה, אתה יודע, זה הרי נוגע בהרבה תחומים. כמו למשל, אני אקח דוגמה מתוך כל המכלול הזה, נגיד, של העולם הזה של הדיבוב, יש שם את הנושא של השפה העברית. הנושא של השפה העברית. אני גיליתי בשנים של העבודה שלי שהעברית התקנית הגבוהה מדי היא אויב של הדיבוב.
כי כשאנחנו שומעים שפה שהיא לא כמו שאנחנו מדברים בחיים, אז זה מרחיק אותנו, ואז ישר אנחנו חושבים על זה שמישהו הקליט, וזה גורם לנו להיות מודעים לטכניקה של הדבר הזה, ואז אנחנו לא נהנים מהסרט, ומאבדים בעצם את המטרה. ולכן קצת הכללתי את השפה, ויצרתי שפה שהיא לא שפה בזויה, כי אני מאוד אוהב עברית, מאוד אוהב את השפה, ועל בסיס של הבנה וידע של איך השפה צריכה להישמע, לקחתי ושיניתי כל מיני דברים. ופעם הייתי ממש נלחם בזה, אני אומר לך, בתחילת הדרך ממש נאבקתי, ושחקנים שהיו מנוסים בדיבור וידעו לדבר בעברית תקנית, היו ממש מתערערים מזה, שהייתי מבקש מהם פתאום להגיד משהו לא כמו שצריך. לא להגיד בדיוק, אלא להגיד בדיוק. אמרו, אבל לא, זה צריך להגיד בדיוק. מה פתאום אתה אומר לנו להגיד בדיוק? זה אתה הורס לנו. פעם הייתי ממש נלחם על זה. היום אני לא נלחם על זה. היום אני זורם עם השחקן, אני רוצה שהוא ירגיש בנוח, אני לא רוצה להביא אותו בכלל למקום כזה שהוא מרגיש לא נוח עם זה. זאת אומרת, אני יכול להגיד שהתרככתי עם השנים בדבר הזה, כי אתה מאבד שפיות, אתה יודע, המקום הזה של הפרפקציוניזם הזה יכול לגרום לך לאבד את השפיות. אם אתה עובד כל כך הרבה על משפט אחד בסרט, אם אתה עובד 45 דקות עד שעה על משפט בסרט, זה כבר לא נעים. זה כבר לא טוב לאף אחד. זה כבר עזוב את זה. למה לעשות כל כך בלחץ? למה לעשות בכוח? היית עושה את זה? בוודאי. היו לך כאלה רגעים? בוודאי. היו לי מאות משפטים שעבדתי עליהם 40 דקות, 50 דקות. נורא. והיום אתה נמנע מזה? אל תשאל אותי שאלות קשות. תשמע, אני מנסה לא להיות שם במקום הזה. אני מנסה להגיע לזה בדרכים אחרות, ובאמת לא לאבד את השפיות. אז לשאלתך, לשחקנים צעירים, מה להגיד? אני אומר, אני מאמין שבן אדם צריך לא לוותר על האמת שלו. אל תוותר על האמת שלך, אל תפסיק לחפש, ואל תסתפק. אף פעם אל תסתפק. יש לי אח שהוא מוזיקאי, הוא מלחין מוזיקה לסרטים, והוא כבר כמה שנים מלמד בברקלי, בבוסטון. והוא, כשהוא היה סטודנט בניו יורק, הוא הכיר במאי פולני שנקרא זביגנייב ריבג'ינסקי, שהוא במאי שעשה פעם סרט שזכה באוסקר וכל מיני כאלה, וזביג, הקיצור שלו, היה בן אדם כזה שעשה הכל ממש ממש מושלם. והוא היה אצלו את הדבר הזה, ואני לא אשכח ממנו אני חושב שמעתי ולמדתי, אני הכרתי אותו גם, את הנושא הזה של לא להסתפק. לא להסתפק, לא לקבל, לא להגיד אני עשיתי ואני הצלחתי ואני עכשיו יכול לשבת ולהירגע ולנוח אחורה לא, זה בפנסיה אנחנו נעשה. את זה אנחנו נעשה בפנסיה. כשנעזוב את המקצוע, כשנפסיק להיות במקצוע הזה, נוכל לשבת לנו בדיור מוגן, לשחק ששבש ולהגיד, אני עשיתי. עד שאנחנו מגיעים לשם, אנחנו לא מוותרים. לא מוותרים, אבל לא במחיר של הבריאות שלנו, ולא במחיר של לפגוע באנשים אחרים. זה נורא נורא חשוב לא לפגוע באנשים אחרים. אל תעשה משהו שפוגע. אם אתה מגיע למקום הזה, סימן שזה לא בריא, שזה לא תקין. תמצא את הדרך. תמצא את הדרך להגיע לאמת שלך מבלי לעשות משהו קיצוני ומוגזם ולא בריא. אבל אל תוותר. כן, זה איזשהו מצב שכל אחד צריך עם עצמו לראות איפה הגבול הזה עובר, ולפעמים גם אתה מגיע לגבול, ואז רק כשאתה עובר אותו, אתה מבין שהוא, וואלה, עברתי אותו עכשיו. נכון. להיות ער לזה שאתה לא לבד בעולם. ושיש עוד אנשים שמעורבים. כן, אתה עושה מופע יחיד. אתה עושה מה שאתה רוצה. אבל רוב העבודות זה משותף. יש במה, יש עוד שחקנים, יש מלבישות, יש עוד צוות שלם של אנשים סביבך. אתה לא יכול להיות אגואיסט ולהסתכל רק על עצמך. אתה חייב להבין שאתה נמצא בתוך איזושהי מערכת, ולמצוא את האמת שלך בתוך הדבר הזה. זה באמת, אין לי תשובה קלה. אני לא יכול להגיד, תעזבו, תוותרו, ואני לא יכול להגיד, תלכו עד הסוף בצורה קיצונית שתשגע את העולם. לא. להיות שפוי, לנסות להיות שפוי. כאילו זה גם מילה קשה, שפוי, אבל כן, כי כולנו פסיכים. בדיוק. שמעתי לאחרונה הרבה את זה, שזה, אמרו לי,
מרגישים לא נורמלי, ואמרתי, כן, יש משהו באומן שאנחנו במקום הזה, שנורמלי זה לא, מי שמתעסק באומנות הוא צריך שיהיה לו איזה משהו קצת, משהו שהוא לא רגיל, אני רוצה רגע ככה ללכת איתך, זה משהו שאני לא לגמרי ככה יודע, ורק קצת, שהיית באולפנים הרבה מאוד שנים, ועברת עכשיו, ויש לך עכשיו בעצם סטודיו ואולפן משלך. היה שם איזשהו, אני שואל אותך, בתוך העולם הזה שלך, איזשהו שבר או נקודה כזאת שמתוכה נולד משהו חדש, איזשהו קושי, לאו דווקא במעבר הזה לסטודיו. אני שואל אותך ככה, שאלה שאולי קצת כללית. אם היה לך איזושהי, שאלתי אותך מקודם, אם היה רגע שאמרת, די, אני רוצה להפסיק, וקצת תיארת את הקושי, אבל שוב אני חוזר לזה. איזושהי נקודה. אתה שואל בעצם מבחינת היוזמה הזאת של לעשות, שיהיה לי אולפן משלי. כן, כן. על זה אתה מדבר. כן. אם אני מבין נכון. תראה, זה רגע מאוד מהותי לגלות איזושהי אמת על עצמך, וכשאתה עובד לאנשים אחרים, אז אתה בעצם לא מתמודד באמת עם כל הפרטים. אוקיי? אתה מתעסק עם התחום שלך, יש לך את האחריות שלך, כמובן שמישהו עם ראש קטן, מישהו עם ראש גדול, אבל יש לך את תחומי האחריות שלך, ויש עוד צוותים, יש צוות שמתעסק עם השיווק, וצוות שמתעסק עם מחירות, וצוות שמתעסק עם הכספים, וצוות וכו' וכו' וכו'. הגילוי הזה, שכשאתה יוצא לעולם לבד, של האם אתה עומד בזכות עצמך, או שאתה רק בורג במערכת, הוא הפחד הנוראי הזה שהיה לי, אני אומר, חד משמעית, רציתי שנים להיות לבד ולהתרחק ממערכת שבעצם לא באמת תומכת בך, או מעריכה אותך מספיק. הגילוי הזה הוא פחד אלוהים, וכשיצאתי וראיתי פתאום שכל חברות הסרטים באו אליי ורצו שאני אעשה להם, שבעצם זה אני, וזה לא המערכת הגדולה שהייתי בה ושהייתי רק בורג בה. הגילוי הזה הוא גילוי מדהים, שהיה יכול להסתיים לגמרי אחרת. שלא היו באים איתך. שאף אחד לא היה בא איתי, ושהייתי פשוט, אתה יודע, מחפש את עצמי, מה שנקרא. כמו ג'רי מגווייר, שיצא, האמת שאותו שם, אני לא יודע כאילו מה היה הסיפור שם איתך ועם החברה, אבל בג'רי מגווייר נראה לי מפטרים אותו. ואז הוא ישר... סרט מדהים, ורוברט דאוני ג'וניור קיבל שם אוסקר, גם תום קרוז קיבל שם אוסקר, גם רנה, איך שקוראים לה? רנה זלווגר? כן, גם היא קיבלה אוסקר. הסרט קיבל, זה סרט גרף המון אוסקרים, אני מאוד מאוד אוהב אותו. הוא מראה משהו על העולם של יזמות, הוא מראה משהו על שחקן פוטבול שהוא בעצם גם אומן מופלא, מה שנקרא, לגמרי לא רגיל, ואיזושהי אמונה ומערכת יחסים של סוכן ואומן, שחקן פוטבול, איזה יופי, זה נשאר לו אחד. זאת אומרת, הוא עבד בחברה, התקשר לכולם, אף אחד לא רצה להמשיך איתו, כי הוא עזב, זהו, אין לו יותר. ורק האחד הזה המשוגע נשאר איתו, והוא מצליח כמובן בסרט מאוד. וזה קצת הזכיר לי את זה, כזה אתה הולך, ואתה אומר, האם השחקנים יבואו איתי או לא? כן. וזה מדהים, אנחנו מגיעים לנקודה הזאת 7 דקות ככה לפני סיום. אז רק להגיד לך שאומרים לי שם באופן קבוע, כן. היו באים אליי ואומרים לי, אני לא אגיד את השם של כמובן הבן אדם שאמר את זה, כן. אבל היה ניגש אליי ואומר לי, אתה חושב שהסרטים האלה פה הם בשבילך? נראה לך? הם באים בשבילנו. זאת אומרת, זה הקטנה נוראית. ממש. וכמובן שכשיצאתי גיליתי שהוא פשוט שיקר לי. שיקר וטעה, והיה לו אינטרס מאוד מאוד גדול, ואפילו קצת,
אני לא חושב שהוא לגיטימי בכלל, אבל מהצד שלו זה נורא הגיוני לגרום לך להרגיש משהו מסוים כדי שתישאר שם, כי מה שהוא רוצה זה משרת את האינטרסים שלו. זאת אומרת, אנחנו כאומנים צריכים להבין, וזו נקודה אולי הכי חשובה בכל המפגש בינינו, כי בזה היום אני עוסק. זה מה שהיום אני יכול להגיד אפילו מקדיש את רוב חיי להסתכל לאומן בעיניים ולהגיד לו, אתה יכול לעשות את זה ותנסה לעשות את זה, גם אם לא תצליח. אנחנו לפחות תנסה לעמוד בזכות עצמך. כמו שאתה אומר, זו מערכת נורא גדולה שאתה צריך לנהל, ותכף אני בקצת זמן שנשאר תשתף. חוץ מזה שהחבר'ה הגיעו איתך, השחקנים הגיעו איתך, עם איזה דברים אתה מתמודד איתם כיזם, כבעל עסק עצמאי לגמרי. אבל יש הרבה אנשים שיש להם אינטרס מאוד מאוד גדול להקטין אותנו, האומנים, ולגרום לנו לחשוב או להבין שלבד אנחנו לא יכולים. אנחנו חייבים את התיאטרון, את החברת הפקה, את האיש הזה שיש לו אינטרס נורא גדול שנהיה בבעלותו, ולא בבעלותנו. וזה הכי מפחיד בעולם. וזה מדהים שאתה ככה, הגענו למקום הזה ככה דרך, לקח לנו קצת זמן להגיע לכאן. יצאת. היה כמו לקפוץ למים ואתה לא יודע מה יהיה שם. השחקנים הגיעו איתך. תשמע, השחקנים אף פעם לא היו הבעיה. השחקנים תמיד... לא, אז אני אדייק, כשאני אומר שחקנים, אני לא מתכוון... כן. החברות, מה זה, חברות הפקה בעצם? כן. החברות הפקה. חברות הסרטים. חברות הסרטים. כן. המשיכו... תשמע, זה היה כזה רגע של טלפונים, אני עוזב, אתם באים... איך זה עבד? זה היה די מטורף. אני יצאתי, לא היה לי אפילו אולפן, לא היה לי איפה להיות, לא היה לי כלום. יצאתי החוצה. ואז התחלתי להשתמש באולפנים של אנשים אחרים. אחרי כמה שנים זה קרה? אחרי... זה היה ב-2016 בעצם, ואני משנת 90 בעצם. וואו. במקצוע. אחרי הרבה מאוד זמן ולא לפני הרבה זמן. כן, נכון. כן. אז יצאת לרחוב, מה אני עושה עכשיו? כן, לא, זאת אומרת, לא היה לי של מה אני עושה עכשיו, אני הייתי כבר באמצע כבר סרטים שהיו צריכים להתחיל. ופתאום הם קלטו החברות שאני לא שם. אני לא עשיתי כלום, אני לא אמרתי להם בואו איתי. וואלה. לא גנבתי את הלקוחות. אני לא עשיתי בחיים שלי פעולה כזאת. וואו. אני פשוט יצאתי משם, ופתאום אמרו לי, רגע, אתה לא שם? אנחנו רוצים לעבוד איתך. יש לך אולפן? אמרתי, רגע, לא יודע, מה, זה, ואז התחלתי לצלצל לחברים, ופה ושם, וניסיתי, והגעתי, עברתי ככה ממקום למקום, עד שמצאתי את הבית שלי ביפו העתיקה באולפנים, אבל עד אז לא היה לי בית בעצם. ופשוט הם באו איתי, ואמרו, ברור שאנחנו באים איתך. אז אמרתי, וואו, אוקיי. מרגש. ואז איך עושים את זה? איך עושים את זה פתאום לבד? אתה יודע, בלי כל מערכת. כן, בלי כל המערכת. וזהו, עשיתי, לקחתי צוות, עשינו את זה. מה יש לך באמת לומר באמת, לא רק לשחקן, אלא לכל אומן שהוא... לא יודע, יש לו תהיות בנוגע לדבר הזה, להגיד, אם אני אהיה אז הכל יהיה טוב, אבל לבד, אני, לא יודע, לא בטוח או חושש. זה הכל שאלה של באמת אם אתה... תראה, אני ראיתי את אבא שלי, שחקן הקאמרי, רוב שנות חייו, והוא היה מאושר בקאמרי. אתה מבין? זאת אומרת, זה לא מערכת זה רע. כן. מאושר, קיבל תפקידים נהדרים, עבד עם שחקנים שהוא אוהב, עבד עם חנוך לוין, זאת אומרת, קריירה ענפה ומאושרת בתוך מערכת. כן. ששם התחלפו הנהלות, והתחלפו, אתה יודע, הכל התחלף שם, והוא היה שם כל השנים האלה. אז ראיתי דוגמה כזאת, ואני לא בהכרח אומר שזה רע. כן. גם, אתה יודע, יכול להיות שאם הייתי מקבל יחס אחר, איפה שהייתי במקום, יכול להיות שהייתי עד היום שם. בתוך המערכת, והייתי יכול להיות ראש קטן מבחינת, אתה יודע, לחפש, להתעסק עם כל הניהול להשיג עבודות וכל זה, אתה יודע, להתעסק עם כל העניין, יש גם צדדים לא כיפים בתוך להחזיק ביזנס. לגמרי. אז זה באמת שאלה, בן אדם חייב לשאול את עצמו, האם טוב לי או רע לי? וברגע שרע לך, מיד לברוח. לא לעשות שום דבר, זאת אומרת, שום דבר בחיים
שהוא לא משהו שטוב לך. אף פעם. אף פעם. לא להיות מלצר, לא להיות מלצר אם אתה יכול להיות עוזר צלם. אתה מבין? זאת אומרת, אם אני רוצה לעסוק בקולנוע, תהיה עוזר צלם, תהיה עוזר סאונד, תהיה עוזר, זה עוזר, אבל בתחום שאתה אוהב, בתחום שאתה רוצה להיות בו. אל תגיד, אני אעשה מלצרות כדי להתפרנס בזמן שאני רוצה להיות שחקן. לא. אתה רוצה להיות שחקן, אז תלך לתיאטרון, ותהיה שם, תסחוב תפורה, ותעשה לא יודע מה. בתוך המערכת של התיאטרון יש כל כך הרבה עולמות ותחומים ומקצועות, שבטוח משהו אתה יכול להתחבר אליו. אם זה העולם, אם אתה רוצה להיות שחקן תיאטרון, תהיה בתיאטרון. אף פעם לא להתעסק במשהו שאתה לא רוצה אותו או אוהב אותו. אלא אם כן אתה אומר, אני רוצה להיות מלצר, כי מעניין אותי להיות יום אחד שף. אני רוצה להיות שף, אז בסדר, אז תהיה מלצר, ולאט לאט תיכנס ותעשה את זה. תמצא את הפרנסה, גם אם לא בדבר המדויק שלך, בעולם מסביב, כדי שתוכל להתקרב. כאילו זה יהיה כמו מין מדרגה בדרך אני ממש מאמין בזה. כשאני רואה אנשים שאומרים, אני פה ואני בכלל רוצה להיות שם. לא, אל תהיה שם. תהיה שם, אתה יכול להיות שם. גם בתפקיד הכי, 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 הכי קטן. אפרופו פרפקציוניזם, או הפער בין הרצון שאליו אתה רוצה להגיע, לבין סוג של להתפשר, כאילו להגיד, לא לעשות איזה אזימות אחר לגמרי, אלא כאילו להישאר במרחב הזה. כאילו גם אם לא קלעת בול, להיות בדרך לאיזה... בסוף אתה תגיע לשם, או שתגיע למשהו שאתה לא יודע שתגיע אליו. זאת אומרת, אנחנו חייבים ללכת לכיוון שאנחנו רוצים, ואנחנו חייבים לקחת בחשבון שלא בטוח נגיע לדבר הזה שתכננו, אבל לעשות בחירה וללכת בכיוון שלה. בסוף מה שיהיה יהיה, אנחנו לא יודעים מה יהיה. זה נשמע טיפ מגניב. אנחנו ממש ככה בסיום. שאלה האחרונה שאם קופץ לך לראש, נראה אם אתה תזרום חלום שיש לך. אומנותי, אישי, איזה משהו שאתה ככה, לא יודע, היית רוצה שעדיין אין. אני חייב לביים בתיאטרון. זהו, זה יקרה. אם מישהו שומע... לא, זה לא, אני לא דואג על זה. זה רק, זה עניין של, ברגע שאני אחליט, אני אעשה את זה. זאת אומרת, ברגע שאני אחליט שאני עושה את זה, אני עושה את זה. זה מפתיע. זאת אומרת, אני בכלל לא במקום הזה שמישהו ירצה שיקח אותי. אני לא שם. אני אלך לשם כשאני ארגיש שאני מגיע עם המחזה שאני רוצה לביים. זה לא, אתה מבין? זה כל הסיפור. וכשאני אגיע עם המחזה, אז אני אעשה את זה. איזה יופי. מפתיע. זה הכל. זאת אומרת, זה לא בא לי לביים. זה לא עכשיו בא לי לביים. אני מכיר את העולם. אני בא עם המחזה הזה, ואותו אני הולך לביים. זה הדבר שיקרה. הבימוי הוא לא המטרה, אלא הוא אמצעי להביא משהו שמעניין אותך. בהחלט. לפרש אותו ולתת לו ביטוי בימתי. זה אבא שלי לימד אותי. זה במאי בא עם מחזה. זה לא בא במאי עכשיו. תביאו לי לביים משהו. כן, אתה יודע, אם כן אתה באמת הבמאי המופלא, אני יודע, אתה יודע, אז אתה אומרים, אנחנו רוצים את הבמאי הזה שיבוא לביים. זה לא, זה גם תהיה בפרופורציות, כאילו, זה לא שעכשיו התיאטרון מחכה שאני אבוא, לא. אבל יום אחד הוא יחכה שאני אבוא. טיפ אחרון ככה להולכים בדרך, דיברנו על הרבה דברים, נורא אהבתי את השיתוף שלך, דיברת הרבה על משפחה, משהו שם בסיפור גם של אמא ואבא והילדים שלך, שזה המקור, דיברת על האהבה, על הרצון שההורים יאהבו אותך, ועל אהבת הילדים שלך שממלאים אותך, והחשיבות הרגשית העמוקה שיש לדבר הזה בתוך החיים, ועל לצאת לעצמאות, ועל הנחישות להמשיך בדרך, ועל לכוון להגיע למקום אחד, להגיע למקום אחר, ושהכדור הרולטה יעצור, כי באמת דיברנו על המון המון דברים. אני מאוד אוהב ככה לזקק עם איזה דברים המאזין או המאזינה יכולים ככה לקחת למסע האישי שלהם. תן איזה משהו ככה במיקוד שלך, איזה משהו שאתה חושב שהוא יכול לשמש את האומנים שהולכים בדרך. משהו שקופץ לך לראש. מתוך השיחה או משהו ככה כללי? אני אגיד משהו שהוא
כאילו לא מהמקצוע, אבל אני חושב שהוא יכול להשפיע על המקצוע מאוד חזק, זה להיות בן אדם בסוף. להיות בן אדם. לא להיות אגואיסט. זה נורא נורא קשה במקצוע, כי זה כאילו, אומנים הם כאילו אגוצנטרים בדיפולט שלהם. כי אני האומן, ואני עכשיו מופיע, ותראו אותי, ותשמעו אותי, ואני, ואני. אגו. להיות בן אדם. להיות בן אדם. ואתה נמצא, אתה עובד עם אנשים. ותמיד תהיה בן אדם. אל תשכח את הדבר הזה. הדבר הכי חשוב. איזה כיף שאמרת את זה. איזה כיף. אני ממש חושב שזה אחלה דרך ככה לסיים את המפגש המרגש בינינו. ניסן נתיב, המורה שלי, זיכרונו לברכה, זו הצוואה שלו, שהוא השאיר לנו. ניסן נתיב. ניסן בעצמו. ניסן, כן, אמר, כן. נו, כן. לפני שאתה שחקן, תהיה בן אדם, כן? אז זה גם מה שהוא אמר, ואני בגלל זה נורא שמח שבחרת לסיים עם המילים האלה. שרון כהן, תודה רבה שבאת. תומר, אתה מדהים. היה כיף גדול. כל המרחב הזה הוא איזשהו חלום שלי, שבמשך שנה אני הולך בו. שבוע הבא יהיה פה אוהד פרח, הבמאי, וגם אומן מקסים ומדהים. תודה על השיתוף ועל הלב הפתוח.